יכול לרקוד ואיך עושים את זה בבית? כן, עבודה עצמית. לא, השאלה היא, יש לנו שאלה. שאלה מאוד ברורה. מצד אחד, אנחנו יודעים שיש איסור נקימה ונטירה. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, התורה אומרת, ואהבת לרעך כמוך. כל המושג של נקימה ונטירה הוא הפך אחד היסודות הגדולים ביותר של היהדות. כי ואהבת לרעך כמוך, כולנו מכירים את ההגדרה שאומרת, זה כל התורה כולה, ואידך פירוש הוא זלגמור. זאת אומרת, לא תיקום ולא תיטור, זה נאמר בנשימה אחת יחד עם ואהבת לרעך כמוך, הוא למעשה יסוד בתורה. אז אם זה יסוד בתורה, אנחנו אומרים לקיים אותו בהידו מיוחד, נכון? והדוגמה שהגמרא מביאה, לא תיקום ולא תיטור, כולנו מכירים אותה. אמר לו, השאילני מגלך, ואמר לו, לא רוצה להשאיל לך את המגל שלי. מגל, כמו שאתם יודעים כולכם, צריך לחדד אותו. אם חודד, אז הוא טוב, אם משתמשים בו ומקהים אותו, אז פחות יעיל, פחות קוצר. ויש לו בלי, כן? ולמחר אמר לו, השאילני קרדומך, וזה שלא הסכים להשאיל את המגל, בא למחר לאותו מבקש, ואומר לו, אני צריך את הקרדום, גם קרדום זה דבר שצריך לדעת אותו. אומר לו, לא אתן לך את הקרדום, כמו שלא נתת לי אתמול את המגל, הרי עבר לאיסור דאורייתא מפורש שלא תיקום. אמר לו, תיטור, תיטור אמר לו, קח את הקרדום חביבי, קח אחי, אני מאז אוהב אותך, אני מכוח אוהב אותך, שיותר, למרות שאתמול לא הבאת לי את המגל, אני נותן לך את הקרדום. פעם הבאה, כשאני מבקש לך קרדום, מגל, אז תן לי, אל תהיה כזה נחס, בסדר? יאללה, תהיה סחי. בסדר? זה הסיפור. וזה אחד ממצוות היסודיות שבתורה, ואפשר גם להבין למה. למה זה כל כך משמעותי? כי בכל מערכת של בעל ואישה, או שכן ושכן, או חבר וחבר, אם אתה מתנהג בצורה שהתורה דורשת ממך, אתה פשוט מרפא את השכן שלך. כן? אמור לרפא אותו. אמור לתת לו איזשהו תהליך של... בוא בית, וואלה, אם אתה אומר לו, אתה נחס, לא נתת לי, אני נותן לך, אז הוא יצא נחס, הוא יצא מהאירוע עם תחושה של חמיצות, כן? לא התנהגתי נכון, לא התנהגתי יפה, הוא יותר טוב ממני. בוא נאמר, החמיצות הזאת שיצא לו בגרון, לא תעשה טוב. כל שכן אם הוא לא יתן לו בכלל. אז, אתה לא הבנת, אני לא אשאלתי לך את המגל שביקשת ממני, כיוון ששלשום עברת ברחוב, אמרת לך שלום, ולא ענית לי בכלל, כי היית בטלפון שלך וזה, והוא אומר, רגע, אני לא זוכר למדי שלום אחד. אז היא בצורה פה סחרחורת של מכות אחד עם השני. ואתה מגביר, והוא מגביר, ואתה מגביר, והוא מגביר, ובסוף זה קרבות סכינים. מה התורה אומרת? מתתחילה, אל תתחיל את המהלך הזה של נקימה ונטירה. עד כאן בסדר? שמה זה נקימה ומה זה נטירה? שבנקימה היא לא לנקום, נותן? לנקום, נקימה הוא לא נותן, ובנטירה הוא נותן, והוא אומר לו, אני לא כמוך. זוכר, כאילו הוא זוכר. עכשיו, יש ויכוח בקהילה האמריקאית, כמו שאתם יודעים, יש באמריקה למעלה מ-300 מיליון בני אדם, והדמוקרטים בארצות הברית אומרים, טראמפ, אתה איש מאמין, תראה מה כתוב בתורת משה, לא תיקום, לא תיטור, למה הרגת את סולימני? הרי מה שיקרה עכשיו, אתה הרוג את סולימני, בשני טילים, האיראנים יראו עליך עכשיו 18 טילים, בליסטים, ואתה מחר תירה 52 טילים בליסטים,
זה אגב על מספרים, כן? הם ירו? הם ירו 18 הבוקר. מי, אמריקה על איראן? אחרי שטראמפ ירה שני טילים על סולימני והרג אותו ואת החברים שלו, הם ירו 18 טילים, כמדומני, הבוקר, על מחנות צבאיים אמריקאים בעיראק. הוא התחייב לראות 52 טילים על מקומות חשובים באיראן, והם יראו 200 טילים, אמרו, עכשיו, אם אתה יורה עלינו, אנחנו נראה 200 טילים על ישראל. כן? כאילו זה, אז אמרו לו הדמוקרטים, אליזבט וורן, אם דמוקרטים רק, צריכים איזה רקע כללי. רקע כללי, זה... הסמולרים? הליברליים האמריקאים, שבמקרה הזה אוחזים בתורת משה, ואומרים, לא תיקום ולא תיטור. דונלד טראמפ, קרא נא מה אמר הקדוש ברוך הוא, וכתב בתורתו הקדושה, זה לא טוב, מה שאתה עושה. אתה צריך להכיל את ה... כל הרוע של כל ההפגנות של האמריקאים. זה שהאיראנים מפגינים נגד השגרירות ופורצים השגרירות האמריקאית בעיראק, זה יש לזה סיבה, אתה השם, כן? בקיצור, יש פה איזה גלגל שמניע אחד את השני. תהיה מבוגר אחראי ותכיל, והכל יהיה בסדר. זה דיון שחוצה גבולות ממזרח מהחוף המזרחי לחוף המערבי, ומשום מה הדין הזה מוכר לנו קצת, אנחנו מרגישים שאנחנו ושמענו אותו יותר מאשר פעם אחת, כן? את המשפט המפורסם, איפוק זה כוח, שגם פה ניסו אותו לעשות, בוא נכיל, בוא נתמודד. וכמובן, הדוגמה הכי מפורסמת זה צ'מברלין, שבשעה שהיטלר דרף את חבל הסודטים, והיה עימות, אז צ'מברלין הלך להיפגש איתו, ובהסכם הזה הוא הכיל אותו. הוא אמר, מה, אנחנו נריב איתו עכשיו? בוא נוותר. מה קרה? נוותר, וככה... לא ניצור עימות של תגובה רודפת תגובה, ובסופו של דבר לא נבעיר פה את מלחמת העולם השנייה. כמו שכולנו מכירים את הסיפור המפורסם, צ'פלין חוזר לאנגליה, מנופף ואומר, הבאתי שלום עליכם. הבאנו שלום עליכם. כן? וכולנו יודעים מה היו התוצאות של ההסכם המפורסם הזה. אותו הסכם שנועד למנוע את מלחמת העולם השנייה, הוא זה שהביא אותה. כן? כי על כל ויתור של בנות הברית שוויתרו להיטלר, הוא קיבל תיאבון ובלע את פולין, ואחר כך את צרפת ואת הונגריה ואת יוגוסלביה. וכך הוא בולע אחד אחרי השני, ולקח גם לאמריקאים וגם לאנגלים, לקח להם זמן להתעשת. ולהבין שצריך לחתוך את ראש הנחש, לקוצץ את ה... לרסק את החיה הנאצית, וכשהם הבינו את זה, אז העולם התחיל להתפתח. אז פה, אוקיי, היסטורית, כולנו מכירים את הסיפורים האלה, ואני רוצה לשאול את עצמנו, הרי אתם כולכם אמורים להיות מנהיגי העתיד. כולכם פה יושבים בחדר הזה, אמורים להיות מנהיגי העתיד. ולא סיפרו לכם, הנה אני מספר לכם. ועכשיו אני שואל אתכם, איך אתם תנהגו? מתי תנהגו על פי הכלל שלא תיקום ולא תיטור? ומתי תנהגו על זמן של אל נקמות השם, אל נקמות אפייה, גדולה הנקמה שניתנה בין שתי אותיות? כן? מתי זה? כדי להפות לכם את השאלה יותר קשה, אז אני אשאל אתכם עוד שאלה. על פי הלכה, כן? אדם נסע ברחוב, וביום גשם, כמו היום, ועבר אוטובוס, נכנס לתוך שלולית של בוץ, עם מים, במהירות 50 קמ"ש, טרח,
הפך אותך להידבק באדמת ארץ ישראל הקדושה. במקום שאתה נשק אותה, היא נשקת אותך. נפלת עליך הרמת המים של ארץ ישראל, האדמה של ארץ ישראל. כן? מה אתה אומר? אתה מברך אותו? אתה מקדל אותו? אתה הולך לדבר אותו בבית משפט? תשמע, חליפה חדשה, עלתה לי 500 דולר. גמרנו. עכשיו צריך ניקוי הבית, שלם. זה בקטנה. כן? בוא ניקח דברים יותר אגרסיביים. הכנסת את האוטו, מישהו ביום כזה נכנס מאחורה, בום. כמעט לך, חצי אוטו. טוטלוס. אתה תובע אותו? למה אתה תובע אותו? ביטוח, השתתפות עצמית, למה אתה תובע אותו? למה? הכל מהשם יתברך. וואו, מה? אתה לא מאמין שיש הכל מהשם יתברך? אתה לא מאמין שיש השגחה פרטית? אתה תובע אותי, אתה לא מתבייש? אתה עם הכיפה שלך והפאות שלך? כולכם זה, אתם יודעים הדתיים, סתם אתם. מה אתה תובע אותי? הכל מהשם יתברך. מה? מה תענה לו? לא קשור שהכל מהשם יתברך. לא קשור שהכל מהשם יתברך. שלם אתה מה שהנזק שעשית. יש הכל מהשם יתברך, אבל יש גם... השם יתברך רוצה שנפעל במציאות. אז נפעל במציאות, אז גם ההוא שלא ישאיל לך את המגל שלו, אז ישאיל את הקדום שלך. השם רוצה שנפעל במציאות. תגיד לו, אדוני, אני מצטער, אתה את הקדום לא תקבל. כדי שפעם הבאה תחנך אותו. שלא יהיה על זה, לא יהיה על הכל עליך. אולי לפי היעילות והאפקטיביות של המעשה? תרגמו, תתרגמו. איך מתנהלים? הרבה לא תקום את יתור, אני אומר, רגע, אני אגיד לו לא, אשכח מהקרדום, כדי לחנך אותו, כדי להסביר לו בצורה יפה ומכובדת, ככה לא מתנהגים. ושפעם הבאה יהיה אחרי שתכנות טובים. אני עושה את זה, לא אומר שאני כנקמן ונטרן, חלילה, אני אדם... נברתי את הבר ממתך. כן, נברתי את הבר, ביקשתי את הפעל. איפה קו החיתוך? האם קו החיתוך הוא בטובות לעומת נזקים כלכליים? דיינו, כשאתה מבקש טובה שלא קשורה לנזק כלכלי, אשאילני אשאיליך, כן? אתה אומר לו, אני פה מתנהג באובר, ואני לא נוקם לנו יותר, ואל תלך כמוך, ואני נותן לו, אפילו לא מזכיר לו, כדי לייצר יחסי שכנות טובה, כן? כדי לעורר אותו להתנהג אליי בצורה יותר יפה, כן? ואילו, נגיד, וזה בן בעל ואשתו וכדומה, אבל בנושאים המוניים, כשיש לי נזק, לא נדרש ממני להתנהג בצורה כזאת. יש לי נזק? שלם. שזה יש כל שולחן ערוך ראש המשפט. שזה לא קיים. בדיני גניבה, בדיני נזק, בדיני שכר פועל, בכל. בכל המקומות האלה, אתה אומר, אדוני, חברה לא יכולה להתנהל בלי משפט. אם לא תעשה משפט, תגיד הכל על הבבא, תהיה הפקרות. אם אתה לא תיתן דוח למי שנסע במהירות 120, תהיה הפקרות, תהיה תאונות. או 140, לא יודע. כן? אם לא יהיה מלך במשפט, יעמיד ארץ. אז יש מקומות שכן אתה דורש נקימה. מקומות שלא דורש נקימה. מה הכלל? יבוא אלינו עכשיו טראמפ. יבוא אליכם טראמפ, יתייעץ. אתם... חובשי ספסלי בית המדרש, למדתם תורה הרבה, אני רוצה לעשות את רצון השם. מה אתם אומרים? ירו עליי 18 טילים, האם להחזיר 52 טילים או להכיל את זה? מה הייתם אומרים? אני חושב שיש פה הבדל בין הדברים שקורים בתוך העם, כמו שכן שלי, לבין דברים שקורים בכל העולם.
בתוך המין דברים שאתה אומר, כאילו, חלס, יש גבול עד כמה אתה יכול להיות פראייר? התורה מכוונת לזה שתהיה יותר פראייר ותייצג פה משהו אחר. כמה? אני אומר מה שאתם אומרים, כדי שישמע גם במיקרופון. אתה אומר, לא תקום את יתור, זה קשר לעם ישראל. לנו, אדם שהוא בבסיסו הוא חיובי, והוא טוב, והוא אוהב, ואנחנו סחבקים אחד עם השני. רק מה קרה פה זה מידע, אסור לדרדר אותה. ולכן תשאילו את המגל שלך. אבל כשיש לך אדם שהוא מחפש לטרוף אותך, ואתה נותן לו אצבע, אז הוא ייקח את כל היד. כאילו זה החלוקה. אתם מסכימים לחלוקה הזאת? בכללי. בכללי. מי שתוקף אותך, למה שאני אכיל אותו כאילו. שכן ישר וכאילו, אתה רוצה לחיות כאילו. הסיבה, מה הסיבה שאמרו לא תקום לא תיתור? כדי שתוכל לצאת פה זה הרמוניה מסוימת, לחיות בחיים האלה. אני לא יודע אם בכללי בעולם, שיחיו בשלום, שטוב, בסדר, נכי, אבל פה... הם עדיין נשארו כאילו, אם אני עכשיו אכלתי אותם, זה לא עוזר לזה שהם עכשיו יהיה פה שלום. בגלל זה אין לי מה להכיל אותם. אבל איך, הבנתי. יכול להיות שזה שאתה תחזיר, וירבה לקרוא סוף את המלחמה. הנה, האמריקאים נקמו, קיבלו 18 טילים. הם יתנו 52, הם יראו 200. תיווצר פה מלחמת עולם. אבל מה שהיה כאילו, כאילו נביא על הפסוק הזה, את הדברים הקרדום וזה. כן. זה כאילו דברים שהם לא מישהו הזיק לך, אז כאילו, אל תחזר. זה עניין של כאילו, זה לא כאילו מישהו ממש הזיק לך, אז עכשיו... זה לא יחסי נזק, אלא זה יחסי התנהלות אנרכיים. כן, זה עניין של כאילו, משהו שאתה לא חייב לעשות. כן. אתה אומר, השאלה היא מה, כדי שיהיה לנו ככה, נצא מפה עם סרגלים לחיים, כן, כללים. כלל, אתה אומר, הכלל הוא ממוני או לא ממוני, זה הכלל. בהתנהלות של יום יום, תתנהל הכי נעים שאפשר, תכיל וכו'. אבל בהתנהלות... מה זה יום יום? יום יום זה ממוני? מה? יום יום זה ממוני? לא, לא ממוני. אתה ביקשת את הגמרא, הוא לא הביא לך אותה, תתן לו. אתה אמרת לו שלום, הוא לא אמר לך, תגיד לו עוד פעם. זה כל הכיוון. מה? חברות. חברות, תהיה אובר חיובי כלפיו, למרות שאולי הוא לא יתנהל נגדך יפה. אל תהיה על פנקס חשבונאות. זה ביום יום, שזה רוב החיים שלנו. רובה דרובה. כמה פעמים יש לך מישהו גרם לך נזק בסרט לך את האוטו. זה רובה דרובה של החיים, תתנהל ככה. זה היבטים ממוניים לא של נזק. השאל אותי, תשאל אותך, זה עדיין ממוני, אבל זה ממוני של התנהלות חיים, לא של נזק. אבל הסריטה באוטו קטנה, יכולה לעלות 10,000 שקל, אם איזה מישהו ואסור שהוא לא נהיג לסיים לסריטה באוטו. כן. נכון ש... אז בסריטה באוטו אתה כן צריך... אתה כן יכול לתבע אותו. זה לא מוניק. אתה כן תתבע אותו. וככה הלכה, הלכה שאומרת שאתה תובע אותו. אתה יכול לוותר, בסדר, זה... בסריטה באוטו אתה תובע אותו, אתה לא אומר, אני לא אמור להכיל את זה מבחינה המונית. זה החילוק. אבל גם, יש למשל הלכה שאומרת, כל תלמיד חכם צריך להיות... נוקן ונותר, יש פה עוד איזה מילה אחר כך, מה? נחש. איך? נחש. כנחש. נוקן ונותר לא מספיק, צריך להוסיף לו כנחש, כאילו... מה, נכון? תלמיד חכם צריך להיות נוקן יותר כנחש. איפה לא תקום את יתור? אם אני כמה... על דברי תורה, אדם צריך להיות נוקם יותר, איך זה, תן דוגמה, למשל, של דברי תורה, מה? לא, יש כאילו ויכוח או נדרש, זאת אומרת, זה צריך להיות כאילו... אתמול הוא הקשה לקושיה, היום אני אקשה לקושיה, למרות שאין לי מה להקשות לו. עכשיו, אם אני כמה, אני בא מתוך, אני שומר על העבוד שלי, אני בא בשם עצמי, אז אני כמה פסולה, אני כמה היא
אני אומר, אני בא בשם השם, אני בא בשם הצדק בעולם. אני בא בשם התורה, בשם ההלכה, זה תמיד חכם. אני בא לעשות שלום בעולם, וגם אם עכשיו בשכל האנושי שלי זה עכשיו יכול לגרום למלחמה, זה עכשיו הדבר שמציבתי לעשות, אין עולם קצת מקום בעולם. אז תמיד חכם שנוקם יותר כאן החש, פירושו אומר, אני ברסלב. הוא חב"ד, אני אעשה לו בסיבוב. אני שסניק, הוא מזרוחניק, אני אראה לו. אני בשם התורה, לא בשם עצמי. אם זה רצון השם, אבל כנראה שהשם גם רצה שתואם אותו. זה נחרב הבית השני הרי, בדיוק על זה. על זה בדיוק נחרב הבית השני. אז כנראה שזה לא היה רצון השם. נכון, אז אנחנו בדיוק... זה כל הדיון פה עכשיו לברר מה השם רוצה ממנו. על מה כתוב נוקם ונותר, שתמיד חייב לצלחות נוקם ונותר כנחש. אגב, יש לזה פירוש, הספורנו מדבר על זה, דיברנו על זה פעם בעבר, אני רוצה להזכיר את זה. כשמשה רבנו אומר, אבו לכם אנשים חכמים, לא, יתרו אומר, קצת אחזה מכל העם, אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת, שונאי בצע, ושמתם אותם מנהיגים על העם, נכון? שרי אלפים, שרי מאות. כתוב שמשה רבנו מוצא רק אנשי חיל. אז שם הביא הספורנו, הוא אומר שעדיף אנשי חיל שאינם יראי אלוקים, מאשר אלוקים שאינם אנשי חיל. ואז הוא מביא את הגמרא. כשהגמרא אומרת, כל תלמיד חכם, שאינו נוקם ונותר כנחש, אתה לא יכול לקחת אותו כתלמיד חכם. מה פירוש? מה ההסבר שהספורנו נותן? הוא אומר, תלמיד חכם צריך להיות איש חיל. מה פירוש איש חיל? מה זה נוקם יותר כנחש? מה זה איש חייל? בואו רגע, ננסה לראות, למה הוא משווה אותם אחד לשני? זה בהקשר המשפטים. בהקשר המשפטים, אבל איך זה קשור להנהגה? אתה מדבר פה על מנהיגים. אומר, מנהיג צריך להיות איש חייל. דהיינו, יודע לברר אמיתות כל דבר ולהביא כל דבר לתכליתו. הוא יודע להוביל מהלכים. זה איש חייל בחשיבה או למה איסו? למה איסו? מדובר על אנשי חייל, אנשי הפקדים. ומפקד אמר לחיילים שלו, אני רוצה 30 שניות, אתם מקיפים פה את הבניין. והם היו 31 שניות. מה עשיתם? עכשיו 25 שניות. מה, אתה נוקם בנו? כן? 25 שניות עכשיו. תרוצו. עד שהם בסוף מגיעים. תגיד, מה אתה... מה קרה לך? ככה מתנהלים. המערכות הפוליטיות, מערכות ההתנהגויות, הציבוריות. אבל אם לא תעשה את זה, החיים שלך יהיו בסוף קווץ', נכון? ואם אתה כמנהיג ציבור לא מתנהל בצורה הזאת, אז לא תוכל להביא את העם מגבול מצרים עד ערבות יריחו. לא תוכל. אם אתה תתנהל בתקיפות כזאת, כן? כמו שאמרת, לא בשביל עצמך. צורך כלל ישראל. אז יגיעו לסודן ולא יגיעו לארץ ישראל. או יתמרחו כמו שרוך בדרך. לא יגיעו, בקיצור. יש לזה צורך בסוף כן להתנהל איתם בצורה של קשיחות. כמנהיג, אמור כן להתנהל בצורה מסוימת של קשיחות. אבל זה בכלל לא פשוט. כי אם כן, נגיד כמו מתתיהו, שהתנהל בצורה של קשיחות, כן? הורג את האדם הזה... אתה מתייוון. כן? אם אתה נהיה בצורה של קשיחות, אז אתה עלול להגיע לימי בית שני. בית שני, מה היה הדגל של אנשי בית שני? ששרפו אחד אפני את ה... אמרו, אנחנו? כל אחד אמר, אני מתתיהו! אני פה מתתיהו. לא, אני מתתיהו, אתה מתייוון. כל אחד אמר לעצמו, חולצה, מודפס עליה, אני מתתיהו, מי להשם אליי. מצד שני כתוב, ההוא מתייוון. וככה החריבו את הבית השני. צריך להגיד, שמע, טראמפה יקר, אתה רוצה לעשות את רצון השם. ויש רוע שצריך, מה שנקרא, לרוצץ אותו. יש התנהלויות של אנשים שצריך פשוט לרומם אותם. או. כשאתה עומד מול רוע, אתה רוצץ אותו.
אבל זה, אתם מבינים שזה קצת מורכב, האמירה הזאת. צריך פה הרבה הרבה זהירות. הרבה זהירות. הרבה זהירות והרבה חוכמה בהתנהלות, איך עושים את זה בצורה נכונה. אם תרצו, כל הדיון שאנחנו דנים פה עכשיו, זה בדיוק הדיון לגבי הבלונים שמגיעים מרצועת עזה לשדות הנגב. האם לנקוט בשיטה של טראמפ או בשיטה של הדמוקרטים בארצות הברית? אם באמת אבל השיטה של טראמפ תביא מלחמת עולם. מה? אם באמת זה יביא מלחמת עולם, אז מה? בוא, אתה עכשיו אמור להיות חכם, עיניו בראשו, בשביל אתה לומד בישיבה, ואתה אמור לדעת מרצון השם שברא את האדם וברא את העולם, לדעת מה תתת את ההצעה הנכונה. חכמה היא לא להיות חכם, חכם אחרי המעשה כולם יכולים להיות. בשביל זה לא צריך בחור ישיבה. אבל אתה אמור להיות חכם לפני מעשה. לתת לו את ההצעה הנכונה כדי לדעת מה יקרה. האם התגובה שלו תגרום מלחמת עולם, או דווקא חוסר התגובה תגרום מלחמת עולם. אתה צריך לתת עצה שתלויים בזה חיים של עשרות מיליונים. יש לכם תשובה עם כובד האחריות הזאת? שקרים אדומים. אני אומר לכם, עכשיו טראמפ מגיע לפה ושואל אתכם, מה אתם אומרים לו? לתקוף או לא לתקוף? כל תשובה... אני אגיד לו לתקוף. ברור. ברור. בכיף. בכיף. אבל אם זה יגרום מלחמה עולמית שמחר... טילים, לראות 52 טילים לתוך איראן, במקומות הכי מעצבים. והם אומרים לך, התגובה תהיה 200 טילים לישראל. אם אני הולך לעצור את זה. רק זה כבר תלוי בהרבה משתנים, ברור, כן? וגם מצב עם העם שלך תומך בך, ואם יש לך ככלל ו... ומה הוא אמר אם יירו 200 טילים לישראל? עוד לא נשמע איום כנגד, אבל מסתומת תהיה תגובה. מלחמת המפרץ, למשל, הגישה הייתה של שמיר, ירו לפה 39 טילים, אנחנו לא מגיבים, אנחנו מכילים. הייתה תגובה במלחמת המפרץ, שאלה מאוד חשובה, מה היית אומר לשמיר לעשות? להגיב או להכיל? שאלה. אבל בוא נחזור את הסיפור של טראמפ, טראמפ עכשיו דופק פה לדלת. אתם נתנו תשובה, אני מחכה לתשובה, מה לעשות? לתקוף או לא לתקוף? כולכם פה אני רואה שהבטא לא אומרים לכם, מה אתה תקוף? מה השאלה? לא, אני תלוי כמה רחוק הוא יש עם זה. יש לו כוח מול איראן, אם יש לו, נגיד, מספיק כוח כדי למגיר אותה. יש לו מספיק כוח כדי למחוק אותם על פני האדמה, להפוך כולה, זה פשוט שיש לו כוח. לא, השאלה אם הוא ילך על זה. יש לו מספיק כוח להפוך את כל טהרן ליהודים השנים, זה בכלל לא שאלה. זה דברים פשוטים וברורים. לא, זה שיש לו כוח זה ודאי. זה לא השאלה, או, שאלה מ נכון לעשות. השאלה... נכון, אני מוכן לזה. אתה אומר, התשובה אם נכון או לא נכון לעשות, מותנית ברמת הנחישות שלו. זאת אומרת, אם אתה... כמה רחוק הוא מוכן ללכת. אם אתה מוכן ללכת עד הסוף, תתחיל. אם אתה לא מוכן ללכת עד הסוף, אל תתחיל. למרות שאתה יודע שתגובה שלו תגרור 200 טילים על ישראל. כמה רחוק הוא מוכן ללכת, צריך לשאול פה טעו בבסטה בחוץ. הוא יכול להתייעץ איתנו כל הראשונה. מה? לא יכול להתייעץ איתנו רק בפעם הראשונה, הוא יכול להתייעץ לאורך כל התהליך. אתה אומר, אם אתה מוכן להתייעץ כל אורך התהליך, אנחנו נותן לך את זה עכשיו, תתקוף. כן, אם אתה הולך על תואר, אם אתה בא לישיבה שהוא עולה לך, אין בעיה, נגיד לך. תעשה מנוי, אנחנו נותן לך עצות לכל אורך הדרך, ואנחנו עומדים מאחריהם. נשלח לך בגלל את הבית. אנחנו עומדים מאחריהם, יכולים לך, אנחנו נותן את העצה הזאת, אם יש לי מישהו תלונות, אם מישהו, הבן שלו נהרג, יבוא לנו, אנחנו ניקח את האחריות. השאלה אם תמחק את עיראק, מה זה יגרום לכל מדינות עולם? השאלה אם הדיבור הזה הוא דיבור, אתם מבינים את כובד האחריות שמונחת לו על הכתפיים עכשיו? והוא באמת... שעד האש. נו. אבל לדעש לא היה כזה גיבוי בינלאומי. אז איזה גיבוי בינלאומי? רוסיה, לא? לא גיבוי, אבל... הדמוקרטים. הדמוקרטים, אליזבט וורן, שמנהיגת הרוב הדמוקרטי בסנאט. אין להם גיבוי נגד טראמפ, לא בעד איראן, זה שנה. אתה אומר שזה ויכוחים פנימיים, זה לא באמת... בעצם מלחמת עולם בגלל איראן. כן.
אם טראמפ מגזים, כאילו... הסינים והרוסים זה משהו אחר. מה זה משהו אחר? אם הוא הולך על איראן חזק מאוד, אז יהיו כאלה שיעמדו... לא כולם חברים של טראמפ בעולם. כרגע הוא קשה. כרגע הוא לא תקף בצורה... זה גם די מבודדי. די. אני חושב שאת... לא יודעת מה יקרה אם אתה מגזים. טוב, אני חושב שאני הייתי נותן לו תשובה ואומר לו, כן תמקום. למה? כי זה בדיוק הגדרה של... קודם כל, זה מה שדוד המלך היה עושה. כשדוד מתנהל מול מואב, אז הוא נוקם בהם. שני חבלים להמית ואחד להחיות, זה נקמה מול מואב, כן? להתנהלות שלהם. זאת אומרת, כשאתה מסתכל על ההתנהלות של דוד המלך, אתה רואה שדוד המלך כן התנהל בצורה של נקמה וניצח. גם בסיפור של חשמונאים. בחשמונאים יש שם הסיפור עם בני אמברי. שבני אמברי זה שבט כנראה של בדואים שהיה בעבר הירדן המזרחי, שהם פגעו באחד מהחשמונאים, ואז הם חיכו להם, ואז חיכו ליום שהיה להם חתונה. וכשבני אמברי מביאים את הכלה עם כל התזמורת וכל המשפחה, וכלים בגדים חדשים, ועוגות, ובקלאווה, ובשיא השמחה שלהם. נופלים עליהם יהודה וחבריו והופכים להם את החתונה לאסון, כן? הורגים את החתן, את הכלה, את ההורים, את הדודים, את הזה, את הזה, כולם לבושים, בגדי כלה, בגדי חתן. מה קרה? מה הכלה אשמה בכל הסיפור הזה של שהרסת את החתונה עכשיו, שהרגת אותה? היא לא זאת שהיא לא זאת, אתה אומר, אל נקמות השם. מה הייתה התוצאה מהפעולה הזאת? שכל אחד בסביבה הבין שמי שמתעסק עם החשמונאים, אחד דמו בראשו. אין פה רחמנות ואין פה אכלה ואין פה הבנה. התוצאה הייתה שהם רכשו כזה מעמד חזק, שכל היהודים בסביבה היו מוגנים. כל מקום ש... גויים, פגעו ביהודים, באיזשהו כפר בסביבה, הם יצאו למסע עונשים. אתה פגעתם ביהודי, ביישוב שלכם פגעו ביהודי, אנחנו נשרוף אותה, הביתה, נשתדל, זה. יצאו למסע עונשים, מה שקראו פעם בישראל, פעולת תגמול. פעולת תגמול, פעולת תגמול הייתה, כל פעולה שאתה עושה, תחטוף עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד. זה היה, התוצאה הייתה שהוטלה אימה על כל סביבותיהם. נעים לא נעים, מכובד לא מכובד, בעולם כזה שאתה מתנהל, זה הדרך להתנהל. כמו שימי בן גירה, דוד המלך היה... או, אז למה שימי בן גירה, דוד המלך ויתר, ואילו לשלמה מזהיר אותו, אומר לו, ראית מה קרה עם גשמי, תיזהר. כי זה בדיוק הנקודה, נקודה... זה בדיוק אחיך, בתוך המשפחה. זה מפיגוש גם לוי ושמעון. מה? לוי ושמעון שהם נקמו בשכם. שכם, כן. אולי אנחנו צריכים לחשוב יותר מה אנחנו צריכים לעשות. לא מתואר כדבר טוב. מה? כי בעד שאנחנו ננסים לשכנע את אומות העולם, מה לעשות, לשכנע את החברה שלנו, איך לבוא. ברור, כל הדיון פה זה עלינו, לא על זרם. טראמפ לא בא לפה, הוא לא בדרך, אל תדאגו. גם לא שואל אותך. גם לא שואל אותך. אולי מזל שלא שואל אותך. סוף השם הוליך את זה. אבל השאלה, דנים על טראמפ כדי באמת לדון על מה שאנחנו צריכים לעשות. כשאתם תהיו מפקדים של צה"ל, כשאתם תהיו שר ביטחון, כשאתם תהיו נשיא ארצות הברית, איך תתנהלו? מה ההתנהלות צריכה להיות נכונה? זו התנהלות צריכה להיות נכונה כשאתה מתנהל מול נחש, לא לוותר לו. לא לוותר לו. על זה נאמר גדולה נקמה. גדולה נקמה, הקדוש ברוך הוא מוליך את כל המהלך של המצרים חזרה לתוך ים סוף, כדי לקיים את נקמות השם. נכון? כדי לקיים את המציאות. אתם הטבעתם את היהודים ביום, אתם תטבעו בתוך ים סוף. כן? יש פה נקמה. מה הגדולה הזאת כאילו שנתנה בין תשע שמות? מה כזה גדול בזה? זה לא, אין רע כזה טוב? חייבים בשביל לחסר את היטלר, זה... לא, כי אם אתה רוצה לתקן את העולם,
אם אתה רוצה לתקן את העולם וליצור מצב שהרוע המצרי לא ימשיך להטביע ילדים בתוך היאור, אם אתה משאיר את המצרים, בוא נאמר, יצאו ישראל ממצרים, כן? והמצרים נשארו על קנם ועל מכונם, אותה תרבות חשיבה שאומרת שאני יכול להטביע ילדים ביאור כי זה מתאים לי פוליטית, לא יודע מה, תמשיך. תמשיך עם המצרים, תמשיך עם הסודנים, תמשיך עם הלובים, תמשיך עם העמים אחרים, אולי גם תמשיך עם ישראל, כשיהיה להם כוח ויעלו לפה, כמו שקרה, כן? ששישק עולה לירושלים, אז הוא עולה. אז אם הוא עדיין ברוע ובאכזריות שלו, זה מה שימשיך להיות, זה תהיה התרבות העולמית, מצרים היא ראש כל הממלכות, זה השם היוצא בעולם. אבל אם מצרים טובעת בים סוף, אז נבודו אלופי אדום, אלה מואב וחוזה מורד, נאמרו כל יוסף וכנען, משהו מהרוע העולמי נמחק, נמחק. וכשמוחקים את היטלר, מפגזים את, את ערי גרמניה בעשרות טונות של חומרי נפץ, ומוחקים שכונות שלמות וערים שלמים, אנשים, נשים וטף, העולם לומד, לא נעבר אגן, לא יחזור עוד פעם, לא, לעולם לא עוד, לא ייתכן מצב שבו המציאות תתן לה לנחש כזה לקום, ואנחנו לא נאכיל אותו. בעולם, העולם ככה מתנהל היום, מתנהל היום כשטראמפ רואה שאיראן משחקת עם הנשק הגרעיני, סגר לה את הברזים, את לא יכולה למכור, לא יכולה יותר למכור נפט, במקום 2 מיליון חביות ביום, או 3 מיליון חביות ביום, מוכרים 300,000 חביות ביום. חונק אותם, למה זה נקמה? תגיד, מה קשר, מה, לי, אני מושקע בחברת הזה של דלק, יש לי מניות, מה אני אשם? אתה לא אשם, אבל כך מנהלים עולם. כך מנהלים, אתה מושקע בחברות הדלק של, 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 של איראן, החברות האלה עכשיו כולן מפסידות, במקום להרוויח הן מפסידות. למה מפסידות? כי אין נקמות השם. בסוף, זה עוצר את המלחמה העולמית, בסוף האיראנים לא ירידו טיל אטום על תל אביב וישטחו אותה כמו שהם מאיימים. בהתנהלות הבינלאומית, הנקמה היא כן כלי, וגם שם צריך לדעת שיש הרבה חוכמה. כן? מה? כלי של דיעבד? נקמה? הנקמה היא ודאי שכלי של דיעבד. וכשיש בעולם רוע, אז אתה מתנהל עם הרוע, אם נעבר אתה תתעבר. בסוף שבוע שעבר פגשתי פה איזה מרצה לטרור, דוקטור לטרור. אמרתי לו מזל טוב על החיסול של סולימני. אז הוא אמר לי, אני לא אומר מזל טוב על אנשים שמתים. כאילו לא שמח, כאילו טוב שהוא מת, אבל לא... אז זה הגמרא אומרת, בעבוד רשעים, רינה. מה יעבוד רשעים רינה? מה? כן, כתוב שכשיוצאים למלחמה לא אומרים הודו להשם כי טוב, כי עולם חסדו, אלא הודו להשם כי עולם חסדו. זאת אומרת, אתה לא אומר טוב, זה לא טוב, אבל אתה אומר תודה. אתה אומר, לעשות קידוש, כן, להביא קיגל גם כן. כן, אבל להביא מחיה, לא. הודו להשם, כאילו עם חסדו, אבל לא כי טוב, כן? תגיד תודה לקדוש ברוך הוא, אבל אתה לא אומר כי טוב. זה הגמרא אומרת, זה ההבדל בין היוצאים למלחמה שלא היו אומרים הודו להשם כי טוב, כי עם חסדו, לא הודו להשם כאילו עם חסדו. אז רינה זה לא שמחה. רינה זה הודו להשם, כתוב, ותעבור הרינה במחנה. מה זה תבוא הרינה במחנה? שמעת מה עשו לסינימני? כן, וואלה, השם השתבח, השתבח שמו. אבל לא עושים את כל הקהילה, את כל ה... נופשים בגדי לבן, עושים מסדר, וזרוקים כובעים באוויר. כן? זאת אומרת, זה הודו להשם, אבל ברינה, לא בשמחה, לא בצהלה. כשזה ניצח את גוליית, כן? בנות ישראל יצאו ליוון, וקשרו עם היפה, ודוד בגבולותיו. הייתה שמחה. מפלת האויבים. כן. במיוחד שהסיפור שם היה לא רק מפלת האויבים, אלא מפלת פלישתים בכלל, לא רק גוליית. כי בסופו של דבר באותו אירוע, עם ישראל משתחרר מעול הפלישתים לגמרי. אז איך לא תהיה שמחה?
הרוע נוצח, מה זה? חוטי השמחה. זה זה הכלל הוא שיש לתאור את, את, את הרוע מול הרוע עצמו אתה נלחם בכל התקיפות, מול השאר אתה בשיא ההכלה. אבל מול הרוע אתה כן נלחם בשיא התקיפות, ופה צריך להיות סדר. אתה לא יכול להגיד אני אוותר לרוע והוא יחלה מאליו, זה טעות חמורה, זה הייתה הטעות של שאול. שהוא לא משמיד את, את זה, הוא אומר מה, קל וחומר, הוא מה על... הוא מה על אדם שנמצא הרוג בשדה, נאמר את... צריך להקריב עגלה ערופה, על עם שלם, על אחד כמה וכמה. אבל נאמרו, מה זה קשור? מול עגלה ערופה אתה צריך לעשות את זה, ומול המלאכים אתה צריך לנהוג בשיא התקיפות, ולא לנהוג כלפיהם ברחמים. וזה מה שקורה עם אסתר ומרדכי, שהם הם נוהגים בשיא התקיפות. הם לא אומרים לאחשוורוש, תשמע, אולי תרחם על המן. גם שזה היה צפוי. צפו לחלוטין, שהרי ההמן... צריך לעשות את זה בירור. אה? כשיש עם שמונג על ידי שלטון ראשי, צריך לעשות את זה בירור. דוגמה, אבל להבין את זה, כמה אנחנו נוגעים בדבר הזה, שכשהמן, שהוא מאוד חכם, הוא סגן משה לעולם, כן? כשהמן רואה שקלטה עליו הרעה, ויש לו אפשרות לבקש רחמים, או מאחשוורוש, או מאסתר, והוא היה מתייעץ איתנו, למי ללכת לבקש רחמים? מהיהודייה שאתה שלושה ימים קודם תכננת להשמיד את העם שלה, או מהחבר שלך שאתם שותים כל יום בקבוק ויסקי? ממי לבקש רחמים? ממנה או ממנה? מה אנחנו מייעצים לו? יש לך חמש דקות, תציל החיים שלך. תבחר, למי, על מי אתה מאמר, על אחשוורוש או על אסתר? ברור של אחשוורוש. מה? הוא אמר על אסתר. למה הוא אמר על... אה? כי היהודים מפריירים, זו התשובה האמיתית. לכן הוא אמר על אסתר. ומה שהציל את המצב זה המלאך שהתערב פה. שדחף אותו על המיטה אשר אסתר עליה. היא הייתה צריכה לערוף לו את הראש באותו רגע. אתה בא אליי? פרא אדם שכמוך, אתה רצית להרוג את האב, אתה בא אליי? היא לא עשתה את זה. מי שהורג אותו בסוף זה אחשוורוש, נכון? אתה בא, מה אתה? אתה בא לבקש ממני רחמים? אתה לא מתבייש. אבל הוא הימר עליה. כבר, היהודים הם פריירים. למזלנו, אסתר לא הייתה פריירית ואומרת לאחשוורוש, עוד יום אחד מחר בשושן. מה זה עוד יום אחד בשושן? מה קרה? למה להרוג בשושן עוד 500 איש? הם לא עשו חשוב דבר רע. 500 איש, למה אתה להרוג אותם? כי זה נקמה? אם אתה רוצה להנהיג, זה אנשי חיל. זה מה שמשה רבנו בוחר, אנשי חיל. נוקם ונוטה, כנחש. אי אפשר להנהיג עם, לא דוד ולא אסתר ולא חשמונאים ולא מדינת ישראל. אם אתה לא נוקם ונוטה, כנחש. כשאתה עוסק בהנהגה, ככה צריכים להתנהג. כן. האם מגישים את הלכי השמאלית? לא. לא את השמאלית ואת הימנית. לא, מפורש לא. למה? כי אם אתה מגיש את הלכי השמאלית, ימחקו אותך מעל פני האדמה. אם אתה נוקם ונותר, כמו שישראל עושה, יוצרת מאזן אימה. זה נקרא כוח הרתעה. זה נקרא פעולת תגמול. וזה מה שגורם, היום את האפשרות שאנחנו פה חיים בשקט. כי היום אם סוריה תירה עלינו טילים, היא יודעת שפחות מ-24 שעות, כמה מחסני נשק בסוריה יעלו בלהבות ואולי גם בעיראק. וזה מה שקורה עד היום.
ומאזן האימה הזה, הוא סוגר את החזית הצפונית. סוגר אותה בינתיים. וזה דבר מחיזבאללה. החיזבאללה, כשהוא ידע, כשהוא ירד טילים עד ישראל, אז מחקו לו שם הרבה נכסים בלבנון. אולי לא מספיק, אבל זה מה שעשו לו. הורידו שם עשרות טונות של חומרי נפץ. ולכן יש לו היום 7,000 טילים, והוא לא יורה אותם. כן? וככה צריך לזור, ליצור מאזן אימה מול כל גבול. ככה העולם מתנהל היום. יבוא ימות המשיח, את כל כלי הנשק אנחנו נחתת חיתוך חרבותם בעיתים ו... זה צריך לעובר לשם. מה? המגמה של זה צריך שזה יוביל לשם. שיוביל לימות המשיח. יהי רצון במהרה בימינו אמן.